אהבה חורפית, כתבה ריקי זקן. יום ראשון קר, בובה יוצאת אל הכיכר, לובשת סוודר, חובשת כובע צמר, וצועדת מהר, פנטה אחר. בובה היום תפגוש את הרוח ותתפוס את ידה, היא תסתובב עם הרוח בכיכר, והרוח תקרא לה ילדה. הרוח תנדנד אותה בנדנדה ותזמזם חרישית שיר על אהבה חורפית. בובה לשמיים מתבוננת, מחליפה עננים בצורות, וציפור אחת עוברת ובובה חושבת שהיא אמיצה שכזאת. היא עפה לה גבוה בשמיים, לבדה, בין עננים מפלסת דרכה, לא מפריעה לה הרוח החזקה. תקרא בובה לציפור האמיצה, תשאל האם היא רוצה לבוא אל הכיכר, והציפור תספר מדוע יצאה ביום קר. והרוח תנדנד אותן יחד בנדנדה ותזמזם חרישית שיר על אהבה חורפית. ואולי הציפור נותרה מאחור, כל חברותיה נסעו מן הקור, ואפו אפו מהר בלי לעצור. אולי ציפור שנותרה מאחור, כדי להגיע אל הכיכר ביום קר, לפגוש את בובה הרוקדת עם הרוח. והרוח תקרא להן חברות, והרוח תזמזם חרישית שיר על אהבה חורפית.